היי. היי. אני לא רוצה לקפוץ למסקנות, אבל מפה זה נראה שאת מנסה לפרוץ ללוקר של ארי. דניאל, נראה לי שהוא גנב לי את הטלפון. מה? אני ראיתי עכשיו את הטלפון שלי בלוקר שלו. את בטוחה. הטלפון לא עליי, וגם אף אחד בעולם אין כיסוי כזה. וטוב שכך. תקשיב, אני מאמין לך, אבל יותר ביטחון, בואי נבדוק של הבתיק, לאיפה שאנחנו פורצים לוקר. טוב? תן לי את הטלפון. מה, כי את רוצה את המספר שלי? אני לא צוחקת, ארי. תחזיר את הטלפון שגנבת לי. רצינית? אני רצינית מאוד. ראיתי את הטלפון שלי בלוקר שלך, והנה, הוא גם לא כאן בתיק. תחזיר אותו עכשיו! לא גנבתי לך כלום, מה עובר עלייך? לא גנבת לי כלום, אוקיי. אז בוא ללוקר שלך. אם אין לך מה להסתיר, אז בוא.